כמו שגדל לובה, כמו שהגענו עליה, וכמו שאנחנו נדאג שהיא תהיה. ואנחנו רואים את הרוחות הרעים שכבר מתורגמות למעשים. הם רוצים ללמד אותנו מה זה יהדות, ומוכנים את מה ששרת החינוך עשתה בשנייה. אותנו הם לא ילמדו לא מה זה יהדות וגם לא מה זה דמוקרטיה. הם יכולים להחליט מה שהם רוצים. אנחנו נדע תמיד שללמוד תורה זה חשוב, אבל לשרת בצהל יותר. אנחנו את הפירוק הזה של הם מנסים לעשות ליחד שלנו בהסתה מתמשכת, בשקרים. תדעו, שואלים אותנו למה אתם לא מתנהגים כמוהם. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא רוצים להיות מסיתים. אנחנו לא רוצים לשקר. אנחנו חושבים שיש לנו אמת, והאמת שלנו תנצח. זה נכון? זה נכון? כשאמרתי דתיים וחילונים, מי שכאן שאלה בכל איפה הם. אני אומר לכם את האמת, כבן הציונות הדתית, לא זאת הפוליטי, אחרי מעשה הביזה של גניבת המותג הזה, לצרכים שהם ההפך ממה שחונכנו עליהם. אבל השאלה הזאת, תגידו, ששר גונב או משקר ומורשע בבית המשפט פעם אחר פעם, האם יש דבר יותר יהודי מזה שהוא לא יהיה שר במדינת ישראל? אנחנו יחד, כולנו יחד, על הערכים האמיתיים של היהדות. לא זאת שעוברת סירוס פוליטי. לא זאת שלצערי הרב ובכאב גדול מנצלת צרכים קואליציוניים לשייך את היהדות שאנחנו גדלנו עליה ליהדות קיצונית, מסיתה ומפלה. יהדות שיש בה את ההפך מהיחס הנכון, כמו שעכשיו אנחנו קוראים בפרשיות השבוע. וזכרתם גם אתם כי עבד היית בארץ מצרים. אל תשכח את זה. אנחנו נמשיך לחנך על דמוקרטיה, על שוויון, אנחנו לא נסית. הדברים האלה שכאן, התכנסנו כאן לא לפי שמאל ולא לפי ימין. ואני קורא לכל הרבים שאני שומע, שאומרים לי, לא לזה התכוונו כשהצבענו למפלגות שמרכיבות את הקואליציה הזאת. ככה רבים מהם אומרים. אנחנו נחבק אותם לבוא לפה, נגיד, טעיתם, תסבירו לאלה שהצבעתם בשבילם, שלא לזה הצבעתם. רק ככה נוודא שלילדים שלנו ולנכדים שלנו תהיה מדינה טובה יותר. שבוע טוב ובהצלחה לכולם. אני רוצה להזמין חבר הכנסת גדעון סער עם הבן שלו, דוד, לשיר לנו את התקווה. אני רוצה להגיד לכם שההפגנה לא נגמרת, גדעון צריך ללכת, אבל אנחנו פה ונשארים. So
עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון שלנו. אתם עדיין כאן. ההפגנה שלנו נמשכת. בשבוע הבא כל אחד מכם יביא את החברים שלו. אנחנו נציף את כל הרחובות של חיפה בדמוקרטיה. אני רוצה להגיד תודה ענקית למשטרת חיפה שמצליחה להכיל את המספרים שאנחנו לא ערוכים אליהם ושמחים להיות לא ערוכים אליהם. כל שבוע מחדש. בשבוע הבא אנחנו נהיה פה כפול. ושוב תודה לחבר הכנסת גדעון סער. תודה רבה לחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. תודה רבה לחבר הכנסת ולדימיר בליאק. למחאת העם חיפה שהרימה את ההפגנה הזו, את ההפגנות הקודמות ואת ההפגנות הבאות. תודה רבה לכל המפגינים, אנחנו לא הולכים לשום מקום, אנחנו ממשיכים ומפגינים, כי זה הזמן להתעורר. הבית מתפורר, נצא מאחורים ביחד, די להסתתר. תרימו את היד, תפתחו את הפה, שהם יחזיקו עוד הרבה, זה הזמן להתעורר. תרימו את היד, תפתחו את הפה, מול כולנו אין סיכוי שהם יחזיקו עוד הרבה, זה הזמן להתעורר. הבית מתעורר, נצא מאחורים ביחד די להסתתר. הרימו את היד, תפתחו את הפה, מול כולנו אין סיכוי שהם יחזיקו עוד הפה. יאללה די לך, יאללה לפי לך, יאללה בן גביר לך, יאללה יאללה ביבי לך. חברים יקרים, שמנו לב שקצת החזירו ללכת. מי שהולך ולקח מאיתנו דגל או שלט, או שהוא חוזר איתו לפה בשבוע הבא ובשאר ההפגנות, או שהוא מחזיר מאיפה שהוא לקח כדי שיהיה גם לאחרים. אנחנו פה ואנחנו מפגינים ואנחנו מוחים עבור הדמוקרטיה! דמוקרטיה!